כלומר, אם אתה עכשיו מברך ברכת המזון, פתאום אתה שומע קדושה. קדוש, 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 השם צבאות מלוך עולה ארץ כבודו, ברוך כבוד השם, יהיה שם רבה מברך, אמן, ברוך הוא ברוך שמו, כל סוגי הדברים. אבא שלך בא שואל אותך, מה נשמע בני? אומר מרן, לעניין לשאול בברכת המזון מפני היראה ומפני הכבוד, יש מי שאומר שדינה כמו תפילה. שהדין כמו תפילה, כמו בתפילה, אנחנו לא עונים לא לאמן, לא לברוך וברוך שמו, לא לקדיש, לא לקדושה ולא לשום דבר אחר. אותה מידה ברכת המזון. למה? ברכת המזון זה דאורייתא. ואכלת ושבעת וברכת, ברכת המזון היא מדאורייתא, כיוון שברכת המזון היא מדאורייתא, לכן אתה לא יכול לענות אמן וברוך וברוך שמו, קדיש וקדושה באמצע ברכת המזון. בכלל, ברכת המזון, צריכים לדעת, רבותי היקרים והאהובים, זה סגולה אדירה לפרנסה. אני אומר לכם, צדיקים שלי, מתוקים שלי, אהובים שלי, קחו את זה עטרה לראשכם. קורונה או לא קורונה, זה הכל הבל ורות רוח. מי שיברך ברכת המזון בפרנסה, בכוונה, מילה במילה, מהכתוב, בקול רם, לא בשקט, בקול רם, ברכת המזון צריך להשמיע לאוזנו. מי שיברך ברכת המזון בכוונה, מילה במילה, לא יחסר לו מזונותיו כל ימיו ברווח. לא יהיה פיתורים, וגם אם יהיה פיתורים, יקבלו אותך לעבודה הרבה יותר טובה מאשר הייתה לך עבודה קודם. לא יחסר לך פרנסה, פרנסה מעט השם יתברך. זה לא משנה אם יש קורונה או אין קורונה, יש סגר או אין סגר. הקדוש ברוך הוא ישלח לך את פרנסתו, ישלח דברו בעזרת השם, ישלח פרנסה בשפע. ברכת המזון יש לה כוח גדול למעלה, זה ברכה מהתורה, מדאורייתא. לכן כשאתה מברך ברכת המזון, תעצור רגע, קח סידור, קח ברכון. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם לאל הזן אותנו ואת במילה במילה, בכל רם, בכוונה, ואז אתה תראה שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישלח לך פרנסה בשפע גדול. אז זה דבר חשוב, שברכת המזון תזכרו את זה תמיד, גם האישה שלכם. אני אומר לבנות שלי, הבנות שלי, אתה רואה, זה פחדניות. אני אומר להם, את רוצה בעל שיהיה לו כסף, שיקח אותך לחוץ לארץ, או שאת רוצה שיקח אותך סיבוב לפארק לאומי. יש לך שתי אפשרויות, או בעל קמצן בתפרן, או בעל עשיר עם מלא בכסף, ייקח אותך לחוץ לארץ. לא, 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 אני רוצה. היא אומרת לי, אז אני אומר לה, את רוצה זה, ברכת המזון בכוונה, מילה במילה, ואז אתה רואה אותה תופסת, מתחילה לברך ברכת המזון, אין מה לעשות, זה מה שנקרא שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים, מסלף דברי צדיקים. אז, אבל זה נכון, זה אמת, ברכת המזון, בשביל מה אתה עובד קשה כמו חמור, יהיה פרנסה, לא יהיה פרנסה, תקבל משכורת, לא תקבל משכורת, שאז זה לא, דברים שלא תלויים בך, תהיה 100%, 100%, הצלחה, 100%, ביטוח לאומי, מס הכנסה, לא יתקרב אליך, לא יעונה לך, בנגע לא יקרב בעוליך, כי מלאכה וצווה לך לשמוך בכל דרכך. אז זה לגבי ברכת המזון, צריך לשב בשעה שמברך. בין אם היה הולך בביתו כשאכל, או היה עומד או מסב, כשמגיע לברך צריך לשב כדי שיוכל לכוון יותר. וגם לא יהיה מסב שהוא דרך גאווה, אלא ישב במה... כל הברכות כולם אתה יכול, חוץ מברכת המזון וברכה, וברכה מעין שלוש, על המחיה ועל הכלכלה, על העץ ועל פרי העץ, על הגפן ועל פרי הגפן, חוץ מהברכות הללו, כל הברכות כולם אפשר לברך שאתה עומד, שהכל נהיה בדברו, אתה יכול לברך שאתה עומד. בורא פרי העץ, אתה יכול לברך שאתה עומד, אשר יצר, אתה יכול לברך שאתה עומד. בורא מיני מזונות, אתה יכול לברך שאתה עומד. כל ברכה שאתה רוצה, אתה יכול לברך שאתה עומד. חוץ מברכת המזון, וברכה אחת מעין שלוש, וברכה אחת מעין שלוש, שזה ברכת על המחיה, על הגפן ועל פרי הגפן, על העץ ועל פרי העץ. שצריך לשבת, אומר מרן, אלא ישב באמה, בהכנעה, ישב ויברך ברכת המזון. אסור לשב, אסור לברך ברכת המזון בעמידה. שב את ואכלת ושבעת, ואכלת ושבעת, זה נוטריקון של שב את. בעת שתברך ברכת המזון, תשב. למה? כדי שתוכל לכוון בשעת הברכה ולומר אותה את הברכה כדת וכדין. עכשיו, יש מקרה אחד, אומר מרן, שאם היה מהלך בדרך, אדם עכשיו רוצה לברך בנהיגה. האם מותר לברך ברכת המזון בנהיגה, או אסור לברך ברכת המזון בנהיגה? התשובה היא ככה. לכתחילה אסור לברך ברכת המזון בנהיגה. שב, תברך. תעצור את הרכב, תעצור בצד, למקום לא מסוכן כמובן, לא בכביש 6 על השוליים. תעצור בתחנת דלק, תעצור, תברך ברכת המזון. לכתחילה אסור לנהוג בשעה שמברכים ברכת המזון. ברכת המזון שייכת לקדוש ברוך הוא, תן לו את הזמן שלו, אבל יש מקרים שבן אדם לחוץ, הוא ממהר עכשיו להגיע לתור לרופא. אם הוא יעצור ויחכה, אם הוא יעצור את הרכב שלו, הוא לא יהיה מרוכז.
למה הוא לא יהיה מרוכז? כיוון שהוא ממהר מאוד. הוא ממהר לצאת לדרך. עכשיו, אם אני אגיד לו, שב, תחכה, אל תברך ברכת המזון, תחכה בישיבה, מה יקרה? הבן אדם, מה שנקרא, הראש שלו יהיה אצל הרופא, אצל העורך דין, אצל איפה שצריך את בית משפט, איפה שצריך להגיע חס ושלום, כל מיני דברים, או שהוא מגיע לברית מילה, או מגיע לחתונה, או ממהר לאיזשהו מקום, למקום אחר. אומר מרן, אם היה מהלך בדרך ואוכל, אין צריך לשב ולברך לפי שאין דעתו מיושבת עליו. מותר לו לברך בשעת הליכה. דוגמה אני אתן לכם. אני לפעמים נכנס לשירותים לפני תפילת ערבית. עכשיו, הם התחילו כבר תפילת ערבית, ורצים, רצים, רצים מהר, ואני עכשיו, אם אני אעמוד ויברך אשר יצר, אם אני אעמוד ויברך אשר יצר, אז אני אגיע כבר מאוחר. אז יש לי שתי אפשרויות, או לעמוד ולברך אשר יצר, או לברך בשעת הליכה. ללכת ולברך אשר יצר. יש פעמים שאני מברך והולך, מברך אשר יצר בהליכה. יותר קל לי לכוון אשר יצר בהליכה מאשר בעמידה. הבנתם את הרעיון? יותר כוונה יש לבן אדם שמברך בהליכה, מאשר הוא מברך בעמידה. למה? כי בשעה שהוא הולך, אז לפחות הוא יודע שהוא בדרך. הוא לא לחוץ בזמן. הוא יודע שהוא בדרך, הכל בסדר. אבל אם הוא עושה את זה בעמידה, אז המור שלו נמצא בתפילת ערבית. איפה הם? הם הגיעו לגאל ישראל, הגיעו שומר עמו ישראל לעד אמן, הגיעו לפה, הגיעו לשם, הראש שלו לא נמצא במקום. לכן, אומר מרן, אם אדם נמצא בהליכה, זה כלל גדול. אם אדם ממהר, וכתוצאה מזה, יותר כוונה תהיה לו אם הוא יברך בהליכה, אם הוא ילך ויברך, עדיף שילך ויברך ויברך בהליכה. למה? כיוון שככה הוא יכוון יותר בשעת ברכת המזון. אז מי שהיה מהלך בדרך, מי שעכשיו ממהר, והוא דחוף לו, דחוף לו, דחוף לו, דחוף לו, והדרך היחידה שהוא ככה יוכל לכוון מברכת המזון שהוא יברך בנהיגה, מותר לו לברך בנהיגה, ובלבד שלא, שישתדל לכוון כמה שהוא יכול יותר, וגם זה רק בדיעבד גמור. רק בדיעבד גמור, על פי רוב, שואלים אותי, אני אומר לא, תעצור ותברך. לא יקרה כלום, עוד שתי דקות, עוד שלוש דקות, לא יקרה כלום אם עכשיו תחכה, הקליינט יחכה, הלקוחות יחכו, כולם יחכו, קח את הזמן שלך, תברך ברכת המזון בכוונה, תחשוב שהברכת המזון בכוונה עכשיו, היא תוסיף לך עוד במשכורת. ממש, ברכת המזון בכוונה תוסיף לך עוד במשכורת, תעצור, תברך ברכת המזון בכוונה, ולא תראה חס ושלום שלא... אבל למה למדנו פעם ברכות תפילה שהפוך? אם עכשיו אתה צריך, יש לך מקום להתפעל ליד הבית, תפעל ליד הבית, אבל אם אמרנו שתהיה יותר מרוכז ליד מקום העבודה שלך, אתה לא יכול לנסוע לשם. עכשיו ברכת המזון אנחנו רואים הפוך, לא? לא, כי ברכת המזון חייבת להיות במקומה. כן, אבל פעם למדנו שברכות תפילה, אם עכשיו יש לך, נגיד אני עובד בלוד, יש לך מניין ליד בלוד, זה לא טוב, כי אתה נוסע בעצם לעבודה. נכון, נכון, נכון. אבל אותו דבר באיזה, אם אני אשא ללוד לתפילה, אז אני יותר מרוכז. אם עכשיו אני אצא בשבע לפקקים, אז אני... נכון, אתה צודק, במקרה כזה יהיה מותר. במקרה כזה, אם אתה יודע שאתה תיסע עכשיו, הוא שואל שאלה כזאת. בן אדם גר למשל בבני ברק, והעבודה שלו בפתח תקווה. אם הוא יצא בשבע, אין פקקים, אין כלום, רבע שעה הוא מגיע. אם הוא יצא בשמונה, פקקים, משתבח שמו לעד, שלושת רבע שעה נסיעה. האם מותר לו לנסוע לפתח תקווה ולהתפלל בפתח תקווה או לא? התשובה היא לכתחילה לא. למה? כי הוא נוסע לפתח תקווה לא לצורך התפילה, לצורך העבודה. למה אתה עושה את הנסיעה? ואסור לאדם לעסוק בצרכיו לפני התפילה, אז זה לא טוב שהוא עכשיו נוסע לפתח תקווה בשביל זה. אבל אם הוא מתפלל פה והוא לא מכוון בתפילה שלו, כיוון שהראש שלו נמצא עכשיו בזה שהוא מאחר לתפילה, בזה שהתפילה שלו לא בכוונה, מוטב שייסע לפתח תקווה, והתפלל בכוונה, מאשר יתפלל בבני ברק, בלי כוונה. תמיד אנחנו מעדיפים תפילה בכוונה או ברכה בכוונה, זה הסיבה. אני קורא לכם שולחן ערוך. אם היה מהלך בדרך, ואוכל, אין צריך לשב ולברך. למה? הרי צריך לברך בישיבה. אין צריך לשב ולברך, אלא מהלך ומברך. ברוך אתה, השם אלוקנו, מלך העולם, האל הזן אותנו ואת העולם כולו בטובו. הולך ומברך. לפי שאין דעתו מיושבת עליו. לפי שאין דעתו מיושבת עליו, מה הכוונה לפי שאין דעתו מיושבת עליו? הכוונה היא שהוא עכשיו תרוד ב... מה, איך קוראים לזה, אני ממהר, הוא ממהר, הוא מגיע, רוצה להגיע לאן שהוא, והוא תרוד בזה. אנחנו לא רוצים שיהיה תרוד בשעת ברכת המזון. לכן אומרים לו, תברך בעמידה, תברך בהליכה, ובלבד שתכוון מברכת המזון. בסדר? אז לכן, חתחילה ברכת המזון בישיבה. הכי טוב, לתת למישהו אחר לנהוג. אם אתה ממהר, אם יש לך מישהו אחר, תן לו לנהוג, ואתה תשב לידו ותברך ברכת המזון. כשהאוטו נוסע, זה לא משנה. אתה יושב, אז זה בסדר.
רוכב על אופנוע, אותו דבר. רוכב על אופנוע ורוצה לברך ברכת המזון, אותו דבר, אותו הלכה. לכתחילה יעצור, אבל אם הוא מאוד ממהר, והוא לא יכוון, בגלל שהוא תרוד בזה, לכן במקרה כזה מוטב שינהג ומאשר יישב ויכוון. אומר מרן, יש אומרים שגם ברכה מעין שלוש צריך לומרה מיושב. לא רק ברכת המזון, אמרתי לכם, אלא גם ברכה אחת מעין שלוש. מה זה ברכה אחת מעין שלוש? ברכה אחת מעין שלוש. השתבח שמולד. ברכה אחת, תודה רבה על הקוסטה, השם ישמור אותך צדיק. ברכה אחת מעין שלוש, אדם שאכל בורקסים, מברך ברכה ראשונה, בורא מיני מזונות. ברכה אחרונה, על המחיה ועל הכלכלה ועל תנומת השדה. ברכה ראשונה, אם אכל עכשיו תמרים, מברך ברכה ראשונה, בורא פרי העץ. ברכה אחרונה, על העץ ועל פרי העץ ועל תנומת השדה. זה ברכה אחת מעין שלוש. ברכה אחת מעין שלוש. למה היא ברכה אחת מעין שלוש? סתם ככה שתדעו. כי יש שם מעין שלוש ברכות, על המחיה ועל הכלכלה ועל תנובת השדה ועל תנובת השדה ועל ארץ חמדה טובה ורחבה. על המחיה ועל הכלכלה זה במקום האל הזן אותנו ואת העולם כולו בטובו. על תנובת השדה ועל ארץ חמדה טובה ורחבה שרצית ונכנת אל אבותינו לאכול מפריה ולשבוע מטובה. רחם השם אדוני אלוהינו עלינו ועל ישראל עמך ועל ירושלים עירך ועל ארצנו משכן כבודך ועל רעליך ועל אמונה. ברוך אתה השם על הארץ ועל המחיה, או על הארץ ועל הפירות, על הארץ ועל פרי, ועל פרי הגפן. כן? אז זה ברכה אחת מעין שלוש. כביכול, היא קיצור של ברכת המזון. קיצור של ברכת המזון. לקחו את ברכת המזון ועשו אותה קיצור. זה ברכה אחת מעין שלוש. אומר מרן, גם ברכה אחת מעין שלוש צריכה להיות מיושב. לא רק ברכת המזון צריכה להיות מיושב, אלא גם ברכה אחת מעין שלוש צריכה להיות מיושב וצריך לשבת בשעה שמברך. בסדר? אז יש לנו ברכת המזון שצריכה להיות מיושב. למשל, ברכת בורא נפשות רבות וחסרונן. אדם אכל אורז ובשר, יכול לעמוד בעמידה ולברך. יכול לשבת, יכול לעמוד מה שרוצה. אין חובה לשבת. ברכה, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, שהכל נהיה בדברו, בורא מיני מזונות, כל הברכות האלה יכול לברך אותה מעומד, לא חייב לשבת ולברך. יש צדיקים שמחמירים כל ברכה לשבת. למה? כדי שיכוון בברכה. יש צדיקים שמכוונים כל פעם שמברך ברכת, בכל ברכה שהוא מברך, מברך אותה מיושב. יושב ומברך את הברכה. אבל הלכה לא חובה, כמו שאמרתי. מרן אומר שתי ברכות צריך לברך אותה מיושב. ברכה אחת זה ברכת המזון, שזה חובה לברך אותה מיושב, ביושב, כשהוא יושב. וברכה השנייה, ברכת על המחיה ועל כלכלה, שצריך לברך אותה מיושב. אסור לברך והוא עוסק במלאכתו. אסור לברך והוא עוסק במלאכתו. מה הכוונה? בודק מיילים, תוך כדי ברכת המזון. או, השתבח שמולד, בודק מיילים באמצע ברכת המזון. וואו, זה מטבח רציני זה. זה ודאי שלא, כי פה הוא בכלל לא מכוון. בודק מיילים זה בכלל, אני לא התכוונתי על אחד כזה, לא חשבתי אפילו על אחד כזה. אני התכוונתי על אחד שמתעסק בשעת ברכת המזון. סדר את השולחן, מזיז את הזה, מנגב את הידיים שלו, מגבון, מייבש את המצח, את הזיעה שיש לו על המצח, כל מיני דברים כאלה, זה מה שהתכוונתי, שאסור לעסוק במלאכה בשעת הברכה. עכשיו יש מחלוקת גדולה, מה המשנה ברורה כותב, אסור לברך והוא עוסק במלאכתו, אומר המשנה ברורה, וכל הברכות, בכל הברכות, פעמים באשר יצר, אדם מנגב ידיים בשעה שמברך אשר יצר. האם מותר לנגב ידיים בשעה שמברך אשר יצר או אסור? הבנתם את השאלה? אדם עכשיו, מרן כותב, אסור לברך והוא עוסק במלאכתו. אסור לברך והוא עוסק במלאכתו. כלומר, סופר כסף, כותב תפוזים, לא יודע. כל בן אדם עם השיגעון שלו, מה הוא יכול לעשות בשעת ברכת המזון? אסור לעסוק במלאכה בשעה שמברך ברכת המזון כלל. אסור, חד וחלק, פשוט מאוד. אסור לעסוק במלאכה בשעה שהוא עוסק בברכת המזון. השאלה היא, האם כל הברכות הדין שלהם ככה, או רק ברכת המזון הדין שלו ככה? ברכות השחר. במילה, יפה מאוד. במילה הוא תופס את הברית, הוא מכניס את הקלפת, הקלפת, את הקלפת, אני יודע איך קוראים לזה? מכניס את הקלפת. המגן. והוא מברך, אשר גישה למצוא זנו על המילה, אתה רואה אותו עוסק בדברים האלה. עדיין, זה לא בסדר. זה לא בסדר, כיוון שהוא צריך לכוון בברכה. שיח דעתו, אתה צריך לכוון ב... הרי למה אסור לעסוק במלאכה בשעה שמברך? כי הוא משיח דעתו מן הברכה.
אתה לא מכוון, כשאתה אומר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קדשנו מצוותיו וציוונו על המילה, אתה צריך לכוון, השם אדון הכל היה ובביא, אלוקינו אלו שלא תקופו על כוחות כולם, לכוון את המילים שאתה עכשיו אומר בשעת המילה. עכשיו אם אתה מתעסק בדברים אחרים, אתה לא כל כך מכוון. לא, אין חילוק. המשנה ברורה כותב, אסור לברך והוא עוסק במלאכתו, היינו כל הברכות. לאו דווקא ברכת המזון, אנחנו עכשיו לומדים ברכת המזון, אבל המשנה ברורה לומד שהוא עדין לכל הברכות כולם. כל הברכות כולם, אסור לך לברך, להתעסק בשעת הברכה. לכן, רבותיי היקרים, הרבה פעמים בן אדם מברך שהכל נהיה בדברו על הכוס תה, והוא עדיין מערבב את התה עם הסוכר. כן, הוא מערבב ומברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מאוד שכיח, מאוד שכיח, נכון? וזה לא טוב, למה? לכתחילה צריך להחזיק את הכוס בשעה שמברך. אבל משתוב מתכוון, זה לא מופיע, אבל מה הבעיה גם לערבב וגם משתוב? יש לו סוכר, שעלה, לא אותו דבר, זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. אמרת, זה מדובר רק שהוא... רק הוא לא יכול לכוון, כי הוא עושה משהו אחר. זה רק כשהוא ממהר בדרכו, כשהוא ממהר. אז אפילו בלי כוונה אין בעיה לברך. יותר כוונה תהיה לו ככה מאשר הוא יחכה. אם אני אגיד לו תחכה, אני מדבר על בן אדם שממהר מאוד. ממהר מאוד זה מחכים לך עכשיו, אני צריך לברך ברכת המזון, מחכים לי 500 איש עכשיו. יושבים בעולם, מחכים. ו-10 טלפונים, הרב איפה אתה? מחכים פה, אנשים הולכים הביתה, הולכים הביתה, הולכים הביתה, הולכים הביתה, הולכים הביתה. עכשיו, ברכת המזון, תעצור, תברך ברכת המזון. איפה הראש שלך ואיפה ברכת המזון? נכון או לא? ברכת המזון לא תהיה בכוונה. מוטב שתנהג ותברך, תברך בנהיגה, מאשר תברך בישיבה. לפחות, אה? אבל הרעיון. מה לא ברור ברעיון? כן. שמחכים לרב. לא סתם, זה מה שעולה לי בראש, אתה יודע. אין חינמי, אבל לפעמים אשתך מחכה לך בבית והיא רוצה לצאת לאירוע. היא צריכה לצאת לאירוע. והיא אומרת לך, בגללך אני מאחרת, בגללך אני מאחרת, בגללך אני מאחרת. אתה השם, אתה השם, אתה השם. זה שווה ערך לסיכוי רבים אלף איש. זה לא שווה ערך, אבל זה פחד. מבחינת הפחד, זה אותו פחד. היא עוד מעט יוצאת לך. לפעמים, תשמע, אם אשתך עכשיו ממהרת לאיזה מקום, ואתה צריך לשמור על הילדים, בגללך עכשיו אתה מאחר, זה לא נעים. בוא נגיד, זה הרגשה, יש פה בבית החזה, זה הרגשה כזו של... כן, משהו כזה לא נעים, עולה לך מכיוון למטה. מה הם אחרונים? גם לא צריך לעשות את בנהיגה, אם הוא ממהר כמו שאתה אומר. אם הוא ממהר, יעשה מים אחרונים אחרי ברכת המזון. אם הידיים שלו נקיות לברכת המזון, הידיים נקיות, כמו שעל פי רוב בדרך כלל הידיים נקיות, אז יכול לברך, לעשות מים אחרונים אחרי ברכת המזון. כי יש שתי סיבות למה מים אחרונים חובה. אחד, משום שהידיים מלוכלכות לתפילה, לברכת המזון, והשני, משום מלח סדומית. עכשיו, ידיים מלוכלכות לתפילה, המציאות היא שהידיים נקיות עכשיו. יש התירו ברכת המזון קצרה, יש פוסקים שמתירים ברכת המזון קצרה, הלכה אנחנו לא סומכים עליהם. לנשים. לנשים ומקרים קיצוניים, אבל הלכה אנחנו לא סומכים עליהם. לא, כי לא יתירו, כי אם ככה כל אחד יבוא וימצא לי עכשיו איזה יתר, בחילק, 3 דקות לוקח ברכת המזון, 4 דקות, 5 דקות. זה לא קריטי כל כך, זה לא קריטי כל כך, שאדם עכשיו, כי אם עכשיו תתיר לאנשים לברך ברכת המזון קצרה, כולם יקחו ברכת המזון קצרה וישכחו מברכת המזון הארוכה. זה דרכו של עולם. כולם מחפשים קיצורים, כולם מחפשים... זה אכן חכמים אמרו, ברכת המזון קצרה רק במקום סכנה. במקום סכנה, אתה יודע, הוא נמצא בין מסתים, בחיות רעות, אתה יודע, הוא נמצא באיזה מקום שיש אנטישמיות, והוא נראה יהודי ודברים כאלה, אז אתה יכול להגיד, במקום סכנה, שאפשר לעשות ברכת המזון בזה. אבל סתם ככה יהיה אסור. אז אני חוזר עוד פעם, רבותיי היקרים. אסור לברך והוא עוסק בשעת המלאכה. אלו שמנגבים ידיים בשעה שמברכים אשר יצר, לכתחילה לא טוב לעשות כן. אף על פי שהרב עובדיה יש משמעות מדבריו שהוא מקל קצת, גם הרב עובדיה מודה שלכתחילה אסור לעסוק במלאכה בשעה שהוא מברך ברכות, ולא משנה איזה סוג של ברכה. בין ברכת המזון, בין ברכות רגילות. בסדר צדיקים שלי? אז הרב אמר שצריך ללכת לשם, ללכת שיסדר כאילו
כן. כן, עכשיו נלמד את זה, זה סימן הבא. עכשיו, בסימן הבא נלמד את זה. בסדר, רבותיי? אז ברכת המזון בכוונה, למדנו, אסור להתעסק בשעת ברכת המזון, ברכת המזון בישיבה, ועוד מעט נלמד עוד כלמה כללים לגבי ברכת המזון. אומר מרן, אסור, מי שאכל במקום אחד, מי שאכל במקום אחד, לא להירדם, רבותיי יקרים, אפילו שהקול שלי מרגיע ומרדים, ועושה לך חשק כזה, לישון, תתאפק, תתחזק. מי שאכל במקום אחד, צריך לברך קודם שיעקור ממקומו. ברכת המזון במקום שאכלת. זה כלל ראשון. איפה זה במקום שאכלת? באותו חדר. לכתחילה, בתוך 400. רגע, עוד מעט נענה לשאלה שלך. זה כשקבעת ברכת המזון במקום אחד. אבל אם מלכתחילה לא קבעתי ברכת המזון במקום אחד, למשל, דוגמה, הייתי צריך לצאת מוקדם בבוקר, קרה לי את זה, הייתי צריך לנסוע לצפון, היינו צריכים לצאת מוקדם בבוקר, ולא רציתי לאכול לחם. כי שיהיה לי כוח עד שנוכל ארוחת ערב, ארוחת צהריים, לך תדע מתי, אז אשתי עשתה לי סנדוויץ', כן? ורציתי לברך על נטילת ידיים בבית, וברכת המזון באוטו, או בתחנת דלק שנעצור. בסדר? זה הולך דרכים. נטלתי ידיים בבית, השקט שלנו צוטה וציוונו על נטילת ידיים, בירכתי המוציא לחם מן הארץ בעמידה, בכוונה בעמידה, לא בישיבה, מלכתחילה, נתתי המוציא לחם מן הארץ, נתתי, נגסתי נגיסה, והלכתי עם הלחם, נגסתי בגמבה, ולקחתי את הגמבה, והלכתי לשם, והלכתי לאוטו, ושם המשכתי לאכול את הפרוסת לחם. למה? עכשיו, אני לא מברך ברכת המזון באותו מקום שאכלתי. אני עכשיו נוסע, התחלתי לאכול בבית, אני אוכל באוטו, אחרי זה ברכת המזון, אני יודע איפה אני אעשה. אני אעשה אותה, עשיתי אותה באוטו בסופו של דבר, מים אחרונים ועשיתי את זה באוטו, אבל באופן עקרוני אני לא מברך ברכת המזון. כשברכת המזון צריכה להיות במקומה, כשקבעתי לאכול במקום אחד, אסור לי לברך במקום אחר. אבל כשמלכתחילה לא קבעתי לשבת פה, זה לא המקום שלי בכלל, אני הולך דרכים. אני מלכתחילה חושב על מקום אחר. המשנה ברורה מוסיף ואומר, אפילו מחדר לחדר. למשל, אם התחלת את הסעודה פה, ואתה יודע שיכול להיות שתסיים אותה בהמשך, בחדר אחר. למשל, יש לך פה סעודה בחדר הזה, עכשיו סעודה, עכשיו החתונות, יש להם הגבלות. היה להם עד 50 איש, עד 100 איש. אז מה עושים? עושים חדר אחד אירוע פה, עוד חדר אירוע שם, עוד אירוע שם, עוד אירוע שם, מחלקים את החתונות, את הקרואים, את האורחים, מחלקים אותם לכל מיני חדרים. אז במקרה כזה של חילקו את האורחים לכל מיני חדרים, ואתה אומר, אולי אני אעבור לברך ברכת המזון שם, אם הוא רואה את המקום שהוא ראה, הוא אכל, אפילו שזה מחדר לחדר, הוא נמצא בחדר אחד והוא עובר לחדר אחר, מותר לו לעבור מחדר לחדר ולברך ברכת המזון בחדר אחר. הוא אוכל כזית פה, והוא עובר לחדר אחר, אפילו שהוא לא אכל שם. כל שבדעתו היה מלכתחילה לאכול במקום הזה ולעבור למקום אחר, הרי שהוא יכול להמשיך ולאכול במקום אחר. אבל שצריך שיהיה מדעתו מלכתחילה. אז בוא נעשה סדר, בוא נעשה רגע. מה? לא טוב. לא טוב. מחדר לחדר לא טוב. יחזור לחדר שלו שהוא בירך ברכת המזון, שהוא אכל שם ויברך ברכת המזון. אלא אם כן, יש לו אפשרות לאכול בחדר השני עוד לחם. מלכתחילה חשבת שאתה אוכל באוטו? לא. פתאום השתנה... טוב, הוא שואל שאלה עכשיו, בן אדם התחיל לאכול באוטו, בבית? קשרו אליו מהעבודה, בוא תראה, בוא יש לי פה דירה למחירה, בוא תיקח אותה. תגיד להם, אני מברך ברכת המזון, חכו בסבלנות. זה ניסיון. ניסיון. אל תהיה פראייר. אני כמה פעמים נפלתי בזה, והקדוש ברוך הוא, למדתי לקח, אני אספר לכם סיפור בקצרה ככה, זה היה פעם, היום רביעי היה לי שיעור בהרצליה, אחרי השיעור פה היה לי שיעור בהרצליה. אה? לא כולם, חלק. כן. ויום אחד, בא לפה איזה אחד, אמר לי מישהו, בוא נעשה עשיר כקורח, רוצה לפגוש אותך, רוצה לדבר איתך. היה לי דילמה, לוותר על השיעור או לא לוותר על השיעור.
אבל לא אמרו לי, הרב, הוא מסדר אותך, הוא קונה לך בניין. הוא מסדר אותך, הוא בונה לך בניין. זה עוד לא קנינו שטח, ועוד לא קנינו, ראיתי את הפרן, לא היה לי כלום. כלום, כלום, כלום. לא קנינו שטח, לא היה לנו שום דבר. ממש, אני בתחילת הדרך. וחיפשתי דג עשיר, דג שמן. אתה יודע, חיפשתי דג שמן, מה זה חיפשתי דג שמן? שיבוא עשיר, יקנה את השטח, ישים את הבניין, ושלום על ישראל. יש הרבה עשירים, כן. אני מכיר עשיר אחד בנה שלוש בניינים. שלושה בניינים הוא בנה, השתבח שמו לעד. למה לא למצוא עשיר כזה? אז הייתה לי דילמה. לחכות לפגוש אותו פה ולוותר על השיעור בהרצליה, כי אם אני נפגש איתו פה, עכשיו זה שעה לדבר איתו, ופה ושם, וסיפורים, או ללכת לשיעור בהרצליה. בעוונות הרבים, את חטאי אני מזכיר היום. אני ויתרתי. אמרתי, תשמע, ועשיתי הכל עם, על פי הזה, עם האצבע. אמרתי, ביטולה זהו קיומה, מוטב בניין אחד וזה, אני שיעורים בהרצליה, אני יכול לעשות להם כל הזמן. ואתה יודע, אמרתי, אם הייתי שואל אותך, מה הייתם אומרים לי? בסדר, שלוח המחליף זה ברור, כן, אבל זה לא אותו דבר, אין מה לעשות, רב מחליף זה לא אותו דבר. אני למשל רוצה לנסוע לארצות, לחוץ לארץ, את זה. אבל אני לא, זה אחד הסיגביות, כי אני לא רוצה לוותר על השיעור הזה. כי אחרי זה גם צריך בידוד, וצריך זה, תבין? כי אני יודע שכשאני לא מגיע לפה, כשאני לא מגיע, אז לצערי הרב, השיעור הוא לא אותו דבר. רב מחליף זה לא אותו דבר. אף על פי שזה לכאורה אותו תורה ואותו זה, אבל אנשים מחוברים לרב שהם רגילים אליו. רגילים לטון, לקול שלך, רגילים להוויה, להרדמה המהירה שיש להם בשיעור שלי. כן? ולצערי הרב, ביטרתי על השיעור, ובסוף, שתבח שמו לעד, דולר לא קיבלנו, דולר, חצי דולר, שקל. עשר סנט, לא, זה משהו, אז סיפור מצחיק. סיפור מצחיק של עצמו. ולמדתי מזה לקח. עם בורא עולם לא משחקים. תן את מה שאתה צריך לתת לבורא עולם, הוא ישלח לך את הכסף. וברוך השם, כשחזרתי בתשובה, ביקשתי סליחה מהקדוש ברוך הוא על מה שעשיתי, הוא כבר שלח, קנינו את השטח, וברוך השם, בעזרת השם, גם הבניין בדרך להיבנות. אמנם לא עשיר אחד, אבל מה הבעיה לקדוש ברוך הוא לשלוח הרבה אנשים שעושרים, שתורמים ותורמים, ברוך השם, עם ישראל, הלב שלהם פתוח ותורמים ועוזרים. אז לכן אני אומר, השאלה ההלכתית אני אענה לכם, אבל אל תעמדו בניסיון, מישהו עכשיו אתה בא לברך ברכת המזון, מתקשר אליך מישהו, בוא יש לי עסקה בשבילך, תגיד לו אין בעיה, חמש דקות, אני חכה לי חמש דקות, אני אגיע. אתה לא רוצה לחכת חמש דקות, תיסע, הכל בסדר, העולם לא עומד על החמש דקות של הבן אדם הזה, כמו שבן אדם, אני חייב לפגוש לך דחוף, אני חייב לפגוש לך דחוף, מה? איך היית עד היום? בלי יגאל כהן. אני חייב את הרב יגאל כהן, לפגוש את הרב יגאל כהן, אני חייב לפגוש את הרב יגאל כהן, אתה יודע כמה אימיילים כאלה אנחנו מקבלים? חובה, פיקוח נפש, דוחה את כל התורה, איך פיקוח נפש? למה, מה אני יכול לעשות לך? אני אצא לך הנשמה מפה לפה, מה אני אעשה לך? אני לא, אין למה, הוא, אתה יודע, בשבילו כל העולם עכשיו גועש ורועש, הוא מסכן. טוב. לגבי השאלה שלך, שכחתי עכשיו מה הייתה השאלה, מה הייתה השאלה? כן. הוא שואל עכשיו, הוא עכשיו אכל ברכת המזון פה, הוא רוצה לברך ברכת המזון במקום אחר. כן? התשובה היא אסור. אסור. צריך לברך, זה משום המרן. מי שאכל במקום אחד, קבע מקום במקום אחד ואכלת במקום אחד, קודם שיעקור ממקומו, צריך לברך ברכת המזון במקום שהוא אכל. במקום שהוא אכל. אי אפשר עכשיו לשנות את המקום. מה שכן, הוא יכול להגיד לך רעיון אחר. הוא יכול להגיד לך, אני אקח עוד לחם, וימשיך לאכול במקום אחר. זה גם פתרון, אבל הוא לא פתרון מושלם. כי לדעת מרן, ברגע שאתה אוכל במקום אחד, ואתה רוצה לעבור למקום אחר, אתה צריך לברך עוד פעם ברכת המזון. עוד פעם המוציא לחם מן הארץ. אז זה לא כל כך גלד, זה לא חלה כל כך לקחת את הלחם ולברך במקום אחר. לכן לך תחילה, תברך ברכת המזון במקום. כן. כן. אתה רואה את המרפסת? אתה יכול לאכול שם. כן. אם אתה רואה את המקום שאתה אוכל ממנו, אם עכשיו אתה רוצה לעבור לחדר אחר, למשל, בא לך עכשיו לשבת במרפסת. יש לך בית בתפוח, יש לך... 700 מטר. באמת? וואי, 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 אתה מגרה אותי עכשיו. נוף, אברהם אבינו. יושב בית בתפוח, בית רחב ידיים,
פתאום אשתך אומרת לך, נשמה שלי, בוא תאכל במרפסת, תראה איזה מרפסת, איזה מדשאות, תראה איזה... איזה פלסטינאים פה עומדים... כן? איזה חמודים פה וזה, ורועי צאן וזה, ודברים כאלה. ואתה רוצה לעבור ולשבת במרפסת. האם מותר לעבור למרפסת או אסור? התשובה היא, אם אתה רואה את המקום שבו אכלת, מותר לך לעבור לכתחילה. מה? לא, אפילו אם לא היה בדעתו, כל שרואה את המקום ועובר, כן, כך משמע בשולחן ערוך, כל שרואה את המקום, כל שרואה את המקום ממקום שעבר למקום שהלך, הרי זה נחשב כאילו שזה אותו חדר. תראה, באותו חדר, המשנה ברורה כותב, תראו מה אומר המשנה ברורה, מפינה לפינה, אפילו הבית גדול, מותר. יש פה חדר, זה דומה לקידוש, נכון, יפה מאוד. אתה עכשיו יושב, איפה ששימי יושב שם, בסוף, בצד. אוכל שם הלחם. פתאום איזושהי סיבה, החלטת שאתה רוצה לשבת יותר קרוב לרב. כי לשבת יותר קרוב לרב, זה יותר טוב. למה זה יותר טוב? לא רק שאתה לא נרדם, לא, כתוב, והיו עיניך רואות את מוריך. אתה רואה את הרב, אתה יושב את הרב קרוב, יותר טוב, למה? אין לך סיכוי שאתה תרים את הטלפון פתאום באמצע, שחק בטלפון, למה? זה לא יפה מול הרב לעשות את זה. מאחורה, מאחורה, אתה יודע, אנשים מרשים לעצמם, שחק בטלפון, שחק פה, שחק שם. תמיד בבית ספר היה את הילדים האלה שיושבים מאחורה ועושים בלגן, אז עושים תיירות, שולחים אותם לאנשים, כל מיני דברים כאלה. אז החלטת שמהיום אתה מתחזק ורוצה לעבור לשולחן הקדמי. רוצה לעבור לשולחן הקדמי. אז אתה עובר לשולחן הקדמי. האם אתה מותר לך ולברך ברכת המזון בשולחן הקדמי או לא? אומר המשנה ברורה, כיוון שכל החדר, זה הכל חדר אחד, אין פה הפסקות בינינו, זה לא שני חדרים, הכל חדר אחד, בתוך חדר אחד מותר לעבור ממקום למקום. אבל זה לא לכתחילה. צריכים לדעת, זה לא לכתחילה. לכתחילה צריך לברך ברכת המזון באותו מקום שאכלת. כלומר, באותם 4 עמות, באותו 2 מטר על 2 מטר רבוע, בתוך 2 מטר תזוז איפה שאתה רוצה, אין בעיה. אמרתי לכם, באולמות בבני ברק, מביאים 200 מנות ויש 600 מוזמנים. איך החשבון? מנה ראשונה מוזמן אחד, הולך הביתה, מנה שנייה מוזמן שני, מנה שלישית מוזמן שלישי, ככה זה עובד. מנה ראשונה סלטים, יש מוזמן אחד בא יושב, קם רוקד, הולך הביתה, דגים, מגיע מוזמן שני, יושב אוכל דגים, הולך הביתה, מוזמן שלישי אוכל את העוף, מנה אחת, 3 אנשים משתבח שמולד, 3 מתנות, והכל יוצא ברווח. יש לבופה, יש את המנות שלהם, בחורי ישיבה אוכלים את הבופה, כן. לא, זה לא... באים הרבה אנשים, חתונות של, אתה יודע, בן אדם שהוא מוכר, במיוחד בן אדם שהוא מוכר, באים הרבה אנשים, הרבה פעמים, אתה יושב לאכול, אתה אוכל את המנה, אתה קם לרקוד, אתה חוזר, ומישהו אחר יושב לך במנה. זה מאוד, מאוד שכיח, מישהו אחר יושב לך במנה. איפה זה שכיח? אני אומר, אצלנו זה שכיח, כן, אצלנו זה שכיח. אבל זה לא כזה לבעל המקום? למה? הוא שאל אותי, ואני הזמנתי 200 אנשים, פתאום באים 600 אנשים. כן, אבל זה אותו כמות של אוכל יוצאת, מה הוא מפסיד, מה אכפת לו? הוא מביא 200 מנות, הוא הוציא עכשיו מהבא, מהכיס שלו 200 מנות. אכלו 200 מנות, מה אתה רוצה? מה אכפת לך שאכלו 200 מנות, או 600 אנשים אכלו 200 מנות, או 200 אנשים יאכלו 200 מנות? אתה מבין, זה... הם גם רגילים. כן, הם רגילים לזה. בבני ברק, בבני ברק, בתור בעל אולם אירועים בבני ברק, אתה מכיר את ה... אתה גם לוקח בחשבון במלון, באולם בבני ברק, שאנשים באים לאכול בלי שום קשר למציאות. בטח. אומרים לו, באיזה צד אתה? אני אומר שם, הצד של החתן. אומרים לו, לך הביתה, זה בר מצווה בכלל. אנשים באים, לא, שם בבני ברק לא שואלים איזה צד אתה. אנשים באים, זה אירוע. יושבים, יש בירות, יש אוכל, יש זה, יושבים, שמחים, יש מוזיקה טובה, אוכל טוב, אווירה טובה. יושבים, רוקדים, מרביצים ריקוד עם הזה. בול יחלט על המיכי ועל הקלקולו ועל... שתבר שם עולד וחוזר, הכל חוזר והולך לאירוע הבא. מותר, מותר לאכול באירוע בלי רשות? גזל דאורייתא. אז אחד אמר לי, אחד שהוא דיין, הוא לא דיין, אבל הוא, יש לו תעודה של דיינות. אז הוא אמר לי, ירה, אני ארוחת, הוא מסכן, הוא תפרן, אין לו כסף. אז יש לו מתחת לבית אולם שמחות. הוא אומר, כל לילה אני יורד לשם, אוכל ארוחת, זה אוכל דג,
סלטים קצת וזה, והולך לדרכו לשלום. אמרתי לו, על מה כבודו סומך? אז הוא אמר לי ככה, יש שפתי כהן, ספר שפתי כהן, השח, שכותב כלל. אם אני רואה עכשיו עץ שלך, אני עכשיו קצת סוטה מהנושא, כי אני רואה שאתם מרנים, אוכל יעיר אתכם לגמרי, אז אני קצת סוטה זה. עכשיו יש פה עץ, למשל, מושיקו. מושיקו יוצא רגע חוצה, יש לו פה עץ, אני צריך את העץ שלו כדי לחתום על זה. מותר לי לקחת את העץ כדי לחתום על, על צ'ק או משהו, כן. או אסור לי? איך? שואל שלא מדעת גזלן, רק שתדעו, שואל שלא מדעת גזלן. אם אני לוקח דבר בלי רשות, אסור לקחת לך את האופניים לנסוע עכשיו בלי רשות, לקחת לך את האוטו, יש לי את המפתחות של האוטו שלך, מותר לי לקחת, לעשות סיבוב או לא? מצווה מותר לו. אה? למצווה, אבל לא בדבר המתקלה. לא בדבר המתקלה. אחד אמר לי, אני רואה סנדוויץ' של חבר שלי, אני אומר, זה לצורך מצווה, אני מברך על זה ברכת המזון. מותר לאכול את הסנדוויץ' או אסור לאכול את הסנדוויץ'? אסור לאכול את הסנדוויץ'. ניחא ללאיניש דלאביד מצווה וממונה, לא בדבר המתקלה. בדבר כמו תפילין, מזוזות, ספרים, דברים כאלה, אני יכול להגיד שנוח לו לאדם שיעשה מצווה בממונו. אבל ספרים זה מחלוקת. הרמ"א אומר שאסור, יש פוסקים שאומרים שמותר. אבל... רגע, השח אומר, שנייה. השח אומר, אם זה דבר שאני יודע שב-100% אם הייתי שואל אותו, הוא היה מסכים לי, 100%, לא 50%, 100%, כמו עת, יש לי ספק שאדיר ייתן לי לחתום, ייתן לי את העת שלו? תלוי בבן אדם. תלוי בבן אדם, כן. אני יודע עכשיו, יש פה עת שלך. עת שלך מונח פה. אני רוצה אותו עכשיו לכתוב הקדשה בספר. כן? 100% שתיתן לי או לא תיתן לי, אתה לא נמצא פה עכשיו, אנחנו רק שואלים עכשיו, אני שאלה דמיונית. מה נראה לכם? הוא היה נותן לי או לא היה נותן לי? אומר השח, אם זה דבר ש100% היה נותן לי, מותר לי לקחת. מותר לי לקחת. צריך לידע אותו אחר כך? מה? צריך לידע אותו אחר כך? כן, מכתחילה כן, מה, בטח, לקחת, בטח, תודיע לו. עכשיו ככה. נכון, נכון. שיחת טלפון. שיחת טלפון. עכשיו נגיד, מישהו פה השאיר טלפון ויצא רגע החוצה. מותר לי לעשות שיחת טלפון או לא? לא. לא משנה, לא משנה. אפילו שזה לא עולה כסף. שימוש במכשיר, יש בן אדם שיש לו דברים אישיים בטלפון, יש לו תמונות אישיות, יש לו חוזים בטלפון, הוא לא רוצה שיגעו לו בטלפון. הוא לא מוכן שיגעו לו בטלפון. מה? הנה חינמי, הוא לא עשה קוד. מה, ואם הוא לא עשה קוד, זה אומר שמותר לך לגוע לו? אתה אומר לי מה לעשות בטלפון שלי? אתה מבין? זה טלפון שלי, מה, אתה לא יכול לבוא להגיד לי עכשיו, תעשה ככה וככה בטלפון שלי. אני רוצה, זה הטלפון שלי. אבל לפי מה שהרב אומר, אם אתה עובד עם מישהו צמוד, עדיף לעשות איתו הסכם. נגיד לו, צריך משהו מהדברים שלי. כן, כן, כן. למשל, עם סיגריות או דברים כאלה, עם מישהו חברו אותה, אתה יודע, לפעמים יש לו איזה ופל לידך או משהו כזה, ואתה עכשיו רוצה לקחת לו ופל, אבל זה אל תיקח לו, אל תיקח לו ופל, אל תיקח לו, זו סעודה שלא מספקת לבעליה. בכלל, אמרתי לכם את זה כמה פעמים, אסור, הרמב״ם אומר שזה אחד מהדברים שבן אדם עובר עליהם ולא שם לב. סעודה שלא מפסקת לבעליה. אתה מבקש סיגריה מבן אדם, יש בני אדם שאסור לבקש מהם סיגריה. למה? הוא ייתן לך, אבל הוא לא רוצה לתת לך. הוא רק בגלל הבושה נותן לך סיגריה. סיגריה עולה 2 שקל. סיגריה אחת עולה 2 שקל. עולה לו קופסה 40 שקל. 35 שקל עולה מלבורו, לא? 35 שקל, לא יודע כמה עולה. 36 שקל, פרלמנט עולה 40 שקל, נכון? זה 2 שקל סיגריה. 2 שקל סיגריה. הוא לא, כואב לו עליו לתת עכשיו 2 שקל סיגריה. זה קשה לו, זה כבד עליו, זה סכום כבד עליו. אבל הוא ייתן לך בגלל שהוא מתבייש. אתה מבין? אל תבקש ממנו סיגריה, אסור לך. זה נקרא סעודה שלא מפסקת לבעליה. כשאתה לוקח דבר שבן אדם לא היה רוצה לתת, אבל הוא נותן לך בגלל הבושה, למשל, תן לי את האוטו שלך לנסוע לאילת. מי רוצה שייסעו באוטו שלו לאילת? איזה בן אדם ירצה שייסעו באוטו שלו לאילת? אתה מבין? האמת, אחד הביא לי את האוטו שלו לאילת, אני חייב לומר את זה. איזה אוטו אתה משתמש? כן. אחד הביא לי את האוטו שלו לאילת,
הייתי צריך לנסוע לאילת, הוא הגיע לאוזניים שלו שזה, אמר בוא תיקח את האוטו, אני לא ביקשתי, לא הצעתי בזה, כאילו לא עלה בדעתי בכלל, הלכתי להשכיר רכב. הייתי בהשכרת רכב, כבר הגעתי להשכרת רכב לקחת אוטו, אומרים לי טלפון, אומר לו, אומר לי אל תיגע, בוא לפה, אוטו. טוב, אבל לא, כי זה אתה, כי זה הכבוד שלו, אבל בנם רגיעו, לא היה נותן לו את האוטו. או, הוא בעל חסד ברמה... מה? לא אתה, אבל בן אדם אחר שהוא מכיר, הוא ייתן לו. הוא מסוגל, הוא בעל חסד, יש לו בית בירושלים, יש לו דירה בירושלים מפוארת, שהוא לא גר שם, הוא עושה שם שבתות, נותן אותה לאנשים חופשי, גם לי הוא הציע אותה, שבת. הוא בעל חסד ברמה, יש אנשים בעלי חסד ברמה, בגנטיקה שלהם, שזה מעבר להיגיון. באמת, בעל חסד אמיתי, כאילו... כיף לו לעשות חסד, זה האוכל שלו, לעשות חסד עם אנשים. טוב, אז אל תבקשו רכב מאחרים, אפילו שהוא ייתן לך, הרבה פעמים הוא לא רוצה לתת, הוא נותן לך רק בגלל שאתה ביקשת ממנו ולא נעים לו ממך, זה כאילו שכפית עליו לתת לך את הדבר הזה. אז מה אמר לי אותו אדם שהוא היה, הוא דיין, יש לו תעודה של דיין? אמרתי לו, על מה אתה סומך שאתה הולך לאכול באולם שמחות? אומר לי, סומך על השח. מה השח אומר? אומר לי, בוא נשאל אותך שאלה, תגיד לי אם אתה מסכים. אם אני אלך עכשיו לבעל האירוע, אולם חתונות מתחת לבית שלו, אני אלך לבעל האירוע ואגיד לו, שמה, אני רעב, אני אברך, אני תפרן. עכשיו, תבינו, זה אברכים שאין להם כסף לארוחת ערב. אשתך עושה ארוחת ערב אוף וזה, זה דבר מובן, אצלהם אין את זה. יש שתי אברכים כאלה בכולל, אני אומר לכם. אין להם כסף לארוחת ערב. האוכל היחיד שלהם זה טוסט, זה לחם וגבינה צהובה, לחם וגבינה צהובה, לחם וגבינה צהובה. הוא מפנק את עצמו פעם בשבוע בשבת באוף, לפעמים זה גם לא אוף, זה רק, איך קוראים לזה? כנפיים. זהו. עכשיו בן אדם כזה יבוא אליך, יש לך אירוע עכשיו. אתה מחתן בן, מחתן בת, בר מצווה, בברית מילה וכו'. יבוא אליך מישהו, יגיד לך, תשמע, ידידי, מה אתה אומר? אתה מרשה לי לאכול אצלך באירוע? נותן לו או לא נותן לו? בטח נותן לו. שימי, תיתן לו או לא תיתן לו? בטח שתיתן לו. תפתח לו שולחן, תגיד לו בוא, עליי. מנות רזרבה, לא מנות רזרבה, שב, תאכל, רק תסבע ותשמח ותברך ברכת המזון. אז הוא אומר, לפי השח, בגלל שזה דבר ברור שאני אבקש ממנו, הוא יתיר לי, אז במילה, יהיה מותר לי לאכול באולם, יהיה מותר לי לאכול באולם. אולי אם בעל האירוע מתיר ל-20 אנשים לפי השח. בוא נגיד לך. כן, נכון, נכון. בסוף יבוא גדוד שלם של אנשים. האמת שבאים, גם ככה באים. אבל האירוע, מה שעושים בבני ברק, בבני ברק עושים דבר מאוד יפה. מביאים בופה. בופה. מה זה בופה? איך קוראים לזה? כמו מגשים גדולים עם צלחות חד פעמיות בכניסה. יודעים שיש אנשים רעבים, עוברים שם אנשים מסכנים, מבקשים צדקות, אנשים רעבים, אנשים מסכנים, אתה יודע, אנשים באמת קשי יום, אנשים לא מאה, לא נורמליים, כל מיני דברים כאלה. במקום שישבו, יתפסו מנה, שב, אתה רעב, בוא תאכל. שמים שם צ'ון, קוגל, חמין, אוכל זול. חמין זה אוכל זול. אתה מבין? עושים לו חמין, עושים לו צ'ון, קוגל, כל מיני דברים כאלה, וככה פותרים את הבעיה. ככה זה הכי טוב בעולם, למה? בעל הבית בכוונה עשה את זה, למה עשה את זה? בשביל... הוא יודע, אנשים שיבואו, לא ישלמו מנה. יש בחורי ישיבות, באים לשמח חתן וכלה. בחור ישיבה, בחור צעיר, נמרץ, יש לו מלא מרץ, הוא רוצה לרקוד, הוא רוצה להשתולל. הוא בא לחתונה להשתולל, אבל יש לו כסף לשים מנה. אפילו 100 שקל אין לו מסכן. איך ישים מנה? אז נותנים לו את איזה בופה. נשאב עם צלחות פלסטיק, יושב, אוכל שבע, אוכל שם כנפיים, אוכל שם כל מיני קניקיות, כל מיני דברים כאלה ש... ספק רואים למאכל, ספק לא רואים למאכל, מאכל באדם, מאכל בהמה, מאכל כזה. הקציצה האלוקית. אתה מכיר את הבדיחה בבני ברק? אחד בא, אמר, זה השניצל הקדוש, מה יש לאכול? אמר, או שניצל, או השניצל הקדוש, או הקציצה האלוקית. אמר לו, מה זה שניצל הקדוש? אמר לו, זה שניצל שכבר היה בבר מצווה, הוא היה בחתונה, ועכשיו הוא בברית מילה. הוא שלוש קדושות הוא היה. ומה זה הקציצה האלוקית? אמר לו, זה קציצה שרק אלוקים יודע מה יש בתוכה. כן. טוב. אז מי שאכל במקום אחד צריך לברך קודם שיעקור ממקומו. אז אמרנו, המשנה ברורה אמר, שאם זה באותו חדר, זה בסדר. אם זה באותו חדר, הכוונה היא, כל עוד שהוא נמצא באותו חדר, רוצה לעבור ממקום למקום, רוצה לשבת ליד הרב יותר קרוב, דברי ברכת המזון במקום יותר קרוב. אומר מרן, ואם יצא ממקומו ולא בירך, יצא. יצא ממקומו, הגיע לשיעור. הגיע לשיעור. ואומר, כבוד הרב, שכחתי לברך ברכת המזון בבית.
האם אני יכול לברך פה, וזה קורה. אז יש פה שני אפשרויות, או שוגג או מזיד, או שהוא עשה את זה במזיד, אבל זה נשמע לי מוזר. מה זה מזיד? איך יכול להיות שהוא מזיד? ואחרי זה הוא בא לרב לשאול אותו, אם הוא מזיד, הוא רשע. כמו עם העייף, שבת. שואל לה, אני אפשר לא יכולה. כן, נכון, נכון. הוא חזר בתשובה שהוא היה על העץ. יש שאלה בהלכה, אם אדם עלה על העץ בשבת, אם מותר לו לרדת או אסור לו לרדת. עכשיו, נכון, בשוגג. עכשיו, אם זה במזיד, זה מצחיק, למה? הוא עלה על העץ, הוא היה עבריין, נכון? הוא מצפצף על כל העולם, הוא עולה על העץ, אסור לעלות על העץ. ופתאום שהוא נמצא על העץ, נח עליו רוח השם, הוא חוזר בתשובה, הוא שואל את הרב, הרב, מותר לי לרדת, אסור לי לרדת. זו שאלה של בטבחתי רציני, זה שהוא שואל את זה. אבל יש גם דברים כאלה. יש דברים כאלה שאתה יודע, בן אדם בתחילת, בהתחלה, היה מה שנקרא רשע. לכן במזיד, יכול להיות שבמזיד גם, זה מזיד שוגג כזה. מה זה מזיד שוגג? כן, אבל זה עדיין שוגג. זה עדיין שוגג. כי הוא לא ידע את ההלכה. לא, זה לא נקרא תחילתו פשיעה. אם עכשיו נמצא אדם נמצא בבית, שעה 7:30, הוא אומר, יו, הרב יגאל מתחיל את השיעור. כן? הוא אומר, אני אברך ברכת המזון שם. זה נקרא מזיד או שוגג? שוגג, כי הוא לא ידע את ההלכה. מזיד, זה יודע את ההלכה, הוא היה היום בשיעור, שהוא שמע שצריך לברך ברכת המזון במקום שאכל, ואף על פי כן, אומר, עזב אתכם, תפצף על הרבנים האלה, אני אוכל, אני אברך שם. הבנת? ואחרי זה הוא חזר בתשובה, הוא בא לשאול אותי, הרב, אני תפסה אותי רוח שטות, השתגעתי קצת בבית, אמרתי, לא רוצה, ועכשיו אני חוזר בתשובה, אם אני יכול לברך פה או לא, התשובה היא, תחזור מיד, תברך בבית. זה מזיד. אם יעבור הזמן, לא. יעבור הזמן זה משהו אחר. אבל יש לו פתרון פשוט. פתרון פשוט זה לאכול לחם באותו מקום. זה הפתרון שמרן אומר, במה דברים אומרים שאין לו פת עוד, אבל אם יש לו פת, תאכל פת ותברך שם. לא תמיד יש פת. בוא עכשיו, איפה אני אביא פת? מה יעשה? ילך פה לקפה נעמה, אני לא יודע איך קוראים להם שם. איך קוראים? אופה מבגדד. הוא ילך לאופה מבגדד, יקנה לחמניה ויאכל. זה גם פתרון, נכון? פעם אחת זה קרה לי, עד היום אני זוכר את זה. הייתי בלוד בחתונה. סליחה. הייתי בלוד בחתונה. אני זוכר, הגעתי לשם, משתבח שמולד, אני מכנה את הרכב, אני שומע, אללהו אכבר. ברמלה? בלוד. זה האוניברסיטה. או שזה היה רמלה? נראה לי רמלה. באמת זה היה אותו כפר, פשוט שמו אותו, שמו בהם. גם במזיד יביא לך? מה? גם במזיד יביא לך? כן. כן. שאלה יפה, רגע, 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 לאט לאט לאט, אתם מפציצים אותי דה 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 לאט לאט. אז קודם כל בואו נעשה סדר. שכח, הלך למקום אחר, מזיד, אמרנו, חייב לחזור ולברך. מי שעשה במזיד, המקרה הזה הוא נדיר מאוד. איפה יש לך מזיד שחזר בתשובה תוך 5 דקות? נכון? זה מקרה נדיר. הוא בכוונה לא בירך ברכת המזון במקום, כאילו יש לו שריטה. לא רוצה לברך ברכת המזון. אומרים לו, אבל אתה חייב לברך ברכת המזון. לא רוצה. אני אברך איפה שאני רוצה. טוב, יאללה, הרב, מה אתה אומר? אז מה? תחזור מיד, מזיד, יחזור למקומו ויברך. יחזור למקומו, כלומר, אפילו ייקח אוטובוס. קח אוטובוס, תחזור למקומך ותברך ברכת המזון. אתה חייב לחזור ולברך ברכת המזון במקום. זה מי שעשה את זה במזיד. בשוגג, מחלוקת. הרמב״ם אומר, יברך במקום שנזכר. אבל הראש והרב רבנו יונה אומרים, יחזור למקומו ויברך. בשוגג, האם חוזר למקומו ומברך או לא חוזר למקומו ומברך? התשובה היא מחלוקת בין הרמב״ם לבין הרב רבנו יונה והראש. מרן פוסק, לכתחילה צריך לחזור למקומו ולברך, גם בשוגג, אלא אם כן הוא בשעת הדחק או ביטול תורה. קרה פעם, מישהו בא שאל אותי פה, הרב, שכחתי לברך ברכת המזון בבית. אם הייתי אומר לו לחזור הביתה, הוא היה חוזר הביתה. הוא גר בפתח תקווה. הייתי, הוא היה חוזר הביתה, מברך ברכת המזון וחוזר לפה. אה, כן, זה היה באלעד. שמה שאם הוא צריך לחזור ולברך, הוא לא צריך לחזור ולברך, התשובה היא, אמרתי לו, בגלל שיהיה מחלוקת בין הרמב״ם לרב רבנו יונה והראש, לכתחילה מרן פסק שיחזור ויברך, אבל כיוון שיש פה ביטול תורה, לא יחזור ויברך, יברך במקום שאכל. אבל זה ביטול תורה.
ודאי ביטול תורה. אם הוא יעזוב עכשיו את השיעור וילך, זה אנשים שאמרתי לך, השיעור תורה שלהם, השיעור פה זה השיעור היחיד שהם לומדים תורה, לצערי הרב, חבל, וחבל שכך. אבל זה התורה שלהם, זה החיים שלהם, פה פעם ביום הם באים לפה, שומעים דברי תורה. אז מה, תגיד לו עכשיו לך הביתה, תוותר על השיעור שלך? זה אבל עוד פעם, רבותי היקרים, הכל מדובר במקרה ואין לך אפשרות לאכול לחם במקום שאכלת. במה דברים אמורים? כשאין לו פת עוד. אבל אם יש לו פת עוד, יאכל במקום השני ויברך רק שלא יהיה רעב מאכילה ראשונה. שאז אם הוא כבר רעב, גם ככה הוא הפסיד ברכת המזון. אם הוא רעב מאכילה ראשונה, נגמר לו גם ככה ברכת המזון. נלמד את זה בעזרת השם בשבוע הבא. אבל לנידון דידן, במקרה שלנו, אדם שכח ולא בירך ברכת המזון במקום שלו, פתרון הפשוט והקל, לך לאן שאתה זה, תאכל שם חתיכת לחם, בלי ברכה. אבל נטילת ידיים יכול להיות שהוא יצטרך. אם הוא לא שמר על הידיים שלו. בלי ברכה. אם הוא לא שמר על הידיים שלו נקיות. מה זה לא שמר על הידיים שלו נקיות? למשל, הוא נהג ברכב. הוא היה בבית שלו, הוא הגיע לפה. כן? והוא נהג ברכב בינתיים. נהג ברכב, ואתה יודע, הידיים שלו עסקניות. מה זה ידיים עסקניות? נוגע פה, מגרד פה, נוגע באוזן, נוגע באף, נוגע במקומות המחוסים, נוגע בכל מיני מקומות כאלה. במקרה כזה, הוא חייב נטילת ידיים. סתם ככה שתדעו, אדם באמצע סעודה נגע בנעליים שלו, התינוק הרים את התינוק ונגע לו בבטן של התינוק, חייב נטילת ידיים. כן? בלי ברכה. לא, עם כלי. עם כלי, ודאי. אתה באמצע המוצי עכשיו. אתה באמצע המוצי. אני חוזר, רבותי היקרים המתוקים. אדם עכשיו באמצע סעודת פת. סעודת פת חייבו חכמים ליטול ידיים, נכון? חייב ליטול ידיים לפני שאתה אוכל פת. אם נטלת ידיים, הכל בסדר, בירכת אפילו על ישק שם זמן נטילת ידיים. ובאמצע הסעודה נגעת במקומות המחוסים, נגעת באף, נגעת באוזן, נגעת, גירדת מתחת לחולצה, כן? בגוף שלך נגעת, נגעת בנעליים, החלפת חיתול לתינוק, חייב לחזור וליטול ידיים בספל, שלוש ושלוש, אבל בלי ברכה. עם ברכה, אבל הלכה לא ככה. הלכה לא ככה, אבל יש אומרים עם ברכה, נכון. למה? קל וחומר. שלוש ושלוש כמו נטילת ידיים של לחם. כמו נטילת ידיים של לחם. ולמה? קל וחומר. לפני שאני בא לאכול לחם, ספק אם הידיים שלי נקיות או לא ספק, או ספק או לא נקיות, אני נוטל ידיים בברכה. כי אני רוצה לאכול לחם. עכשיו שאני באמצע סעודה של לחם ואני אוכל לחם בוודאי, והידיים שלי ודאי לא נקיות, לא כל שכן שאני אצטרך נטילת ידיים. קל וחומר. שאלה טובה, אבל ככה הלכה. בסדר, זה תקנת חכמים. חכמים תקנו ליטול במים. מה? כן, כן. נכון. הוא שואל שאלה יפה, אם באמצע הסעודה נכנסת לשירותים, להביא למקלחת, לחדר כביסה, נכנסת להביא מגבת מהמייבש. נכנסת להביא מגבת מהמייבש. האם צריך ליטול ידיים כשיוצא או לא? התשובה היא חייב ליטול ידיים. מה זה בראש של הילד? לא, אם רק אם נגע לו בקרקפת, לא בסערות, בקרקפת. אם נגע לו בקרקפת, יעני גירד לו בראש או משהו כזה, צריך נטילת ידיים. נטילה לסירוגין או שלוש? תלוי איזה, באמצע האוכל? בית הכיסא? בית הכיסא, סירוגין. שלוש, שלוש. שירותים זה רוח רעה. רוח רעה יורדת רק בסירוגין. הבנת מתוק? כן, כן, בדיעבד יוצא ידי חובה. מעיקר הדין צריך שלוש פעמים על כל צד. שלוש פעמים על כל צד. כן. אומר החפץ חיים, המדבר לשון הרע,
המדבר לשון הרע, קוקו. אתם איתי? המדבר לשון הרע, הרי עובר על איסור דאורייתא, לא תלך רכיל בעמך. ועוד איסור, לא תישא שם השם. ועוד איסור, ארום מכה רעהו בסתר. ועוד איסור, לפני עיוור לא תיתן מכשול. ועוד איסור, השתבח שם מולד. חבילה, ככה חפץ חיים סופר, אז מלא מלא איסורים שבן אדם עובר, שוב זה. כן, זה דבר חמור, רבותיי היקרים, באמת. אני אגיד לכם את האמת, לדבר לשון הרע לפעמים זה כיף. לשחרר ככה, לפתוח עליו, אוף, להוציא את כל מה שיש לך על הלב. אני מקנה באלו שבאים לדבר איתי. יש כאלה באים לדבר איתי, הוא יושב חצי שעה ופותח על אשתו, על הדודים שלו, על הדודות שלו, על האחים שלו, על החיות שלו, על כל מי שיצבן אותו, הוא שופך אצלי, הוא מוציא את כל ההשפעה, זורק אותה אצלי והולך הביתה. ואני ישוע שעה, אומר לו, כן, יו, באמת, וואו, הוא בא, שחרר, הוא חכם. אין בזה לשון הרע, כי אני לא מכיר את רובם, וגם אם אני מכיר, יש בזה תועלת. הוא שופך את עצמו. אבל מצד שני, מי שמדבר לשון הרע, שם ירחם ויציל. זה איסור חמור מאוד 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 מאוד. והזוהר הקדוש כותב, שמי שיש בו תורה ואין בו מידות טובות, זה דוגמה קלאסית, לאחד שלומד תורה, אבל גם מדבר לשון הרע, כל התורה שלו הולכת לסתרה אחרה. הסתרה אחרה יונקת ממנו, היא לוקחת ממנו כוח. לכן אתה רואה עכשיו, למשל, כמו שאמר לי שרי הרב, משה נחמן, על הסרטון הזה שבפיצו, הוא 2 מיליון צפיות זה הגיע. 2 מיליון צפיות זה הגיע, שלקחו כל מיני רבנים, לקחו כל מיני מילים של רבנים, נגד נשים, ושמו את זה ביחד, והפיצו את זה עכשיו ככה בצהרן. מאיפה מקבלים כוח, המיסיונרים האלה, לעשות את זה? עשית רעך מקבלת כוח מאלו שלומדים תורה, אבל יש להם מידות רעות. אז אומר החפץ חיים, המדבר לשון הרע לתלמיד חכם, בין בפניו, בין שלא בפניו, עובר עבירה חמורה ביותר, שנאמר, המבזה תלמיד חכם, אין תרופה למכתו. המבזה תלמיד חכם נחשב כמי שמבזה את דבר השם, והגמרא אומרת, אין לו חלק לעולם הבא. מה זה נקרא תלמיד חכם? כל מי שראוי להורות הלכה ועוסק בתורה. צריך להיזהר, אני אגיד לכם את האמת, בכל פעם שמדברים חס ושלום על רבנים, או אתה שומעים מישהו שמדבר על רבנים, תברח משם. כבר קח את הרגליים שלך, תברח משם, פשוט תלך משם. אל תשמע, אל תתקרב, ואל ת... שחס ושלום לא תהיה קרוב לאזור הזה, הקדוש ברוך הוא חס ושלום תובע את עיקרו של תלמידי חכמים יותר מאשר כבודו שלו. הגמרא מספרת על מיכה הנביא. מיכה הנביא שהיה בא וקוראים לזה, והוכיח את ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט היה עומד ומקריב על גבי המזבח עבודה זרה. היה מקריב על גבי המזבח עבודה זרה, ומיכה הנביא בא אליו והוכיח אותו, אמר לו, על המזבח הזה עוד יישרפו עצמותיו של ירובעם בן נבט. ככה מיכה הנביא הוכיח אותו, את ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט הושיט את ידו לפגוע בו, במיכה הנביא, וטיבש ידו. וטיבש ידו, אומרת הגמרא, מכאן שהוא הקריב עבודה זרה, היד שלו עבדה רגיל. מקריב לעבודה זרה, הקדוש ברוך הוא שתק לו. לא אמר לו, עשה כלום. אבל חס ושלום, חס ושלום, כשאדם בא ופוגע בנביא, כשהוא פגע, הוא רוצה לזה, וטיבש ידו. ואז הוא אמר לו, בקש רחמים, שבקש רחמים מהשם אלוקיך, שהוא חולה וחולה וחולה. עד רבה ועד רבה, אנחנו צריכים להרוות בכבוד של תלמידי חכמים. תלמידי חכמים על העיני ועל הרסי. כבוד הרב, כבוד הרב, צריכים לתת כבוד לתלמידי חכמים. הגמרא אומרת, מן דמוקי רבנן, בבית שלכם, תמיד תמיד תשתדלו לתת כבוד לתלמידי חכמים. הגמרא אומרת, מן דמוקי רבנן, אב ינלה בנים תלמידי חכמים. למה? עכשיו תראה. אבא, למשל, יש לצערי הרב, יש כאלה שחושבים שהם רבנים גדולים, אומרים לו, הרב הזה אמר כך, לא, אבא, אתה שטיית. הרב הזה אמר כך, שטיית, אני חולק עליו. מה הילד שומע? שאבא אומר, תשמע, הרב אמר ככה, לא ביג דיל, לא סוף העולם. בסדר, אז הרב אמר ככה. אז יום אחד אבא בא אליו, אומר לו, אבא, הטלפון שלך לא קשר, זה לא טוב. אומר, מי אמר שהוא לא טוב? אומר, הרב אמר. אז הרב אמר. כלומר, אבל מצד שני, הרב זמיר כהן, שיהיה בריא, סיפר, יש לו עוד אח, אב בדין בתל אביב. תלמיד חכם גדול.
שאל אותו, איך זכיתם, איך אבא שלך זכה בשני בנים כאלה, אולי יש לו עוד אח, אני לא יודע, אבל יש לו אב בדין מתל אביב, תלמיד חכם גדול, האח שלו. גם הוא תלמיד חכם גדול. אז שאלו אותו, אומר, תמיד שהיינו רואים מישהו עם זקן, אבא שלנו היה תופס אותנו, אומר, לכו תנשקו לו את היד. כל אחד עם זקן? כן. לכו תנשקו לו את היד. למה? איך? לא משנה. אבל מה היה הכבוד שהוא נתן, מה הכבוד שהוא נתן, מה הילדים הבינו? שאבא רואה רב, אבא מוריד את הראש. הם למדו מזה שצריך לכבד תלמידי חכמים. ואז, אתה יודע, הבן גודל, הרב אומר משהו, ואני רואה את זה אצל תלמידים שגדלים אצלנו ביבי עומר בבני ברק. ילדים שגדלו אצלנו, שההורים שלהם תמיד הביאו אותם לשיעורים, תמיד הקשיבו. הילד, ילד פרח. יושב בשיעור, מקשיב. למה? הוא רואה את אבא שלו יושב בשיעור, מקשיב. אבא שלו עושה חשבון לרב. אז הילד גודל, אומר, אני גם עושה חשבון לרב, כי תשמע, אבא שלי חינך אותי על זה שהרב אמר משהו. אנחנו צריכים לכבד, זה תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם וכולי. לכן, כל אחד ואחד ירבה בעזרת השם בדברים האלה, כדי להגדיל את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. יש חובה הרב למחות במי שאתה שומע דבר? בוודאי. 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 כן. אומר חובת הלבבות. היתרון התשיעי. למדנו את זה. היתרון העשירי. שאם תתפרסם סיבת עושרו של הכימאי, אמרנו עשרה הבדלים בין אומן הכימיקה לבין הבוטח באשם. הנה, עכשיו זה הבדל קלאסי. הבוטח באשם, שבזמן הקורונה, הבוטח באשם, אנשים באים אליי אומרים לי, הרב, אתה לא מוסר שיעורים, איך אתה מתפרנס? אללה ברוך השם, הקדוש ברוך הוא שולח לי, באמת, באמת, בדרך נס. הקדוש ברוך הוא השתבח שם הולד, בדרך נס, כי לא חלו רחמיו, באמת ברחמים גמורים בזה. כשאדם בוטח באשם, אני לא מוסר שיעורים כמעט. חוץ מהשיעורים פה, שיעורים קבועים, שיעורים גדולים, אין. תבדקו, תראו שאני בא לפה, פה זה כמעט בחינם. אה? זה הזמן לבוא לתפוח. יש שם הטעם, תכינו את הטעם. ו... הם יעשו, הם יעשו חבר'ה של תפוח מתוקים, מתוקים אלו. לא ידעתי שיש לך 600 מטר ככה, שתבח שם. גירית אותי עם 700 מטר. 700 מטר, השתבח שם מול העד. 800,000 שקל. אם וילה בנויה עליו, ישנה. באמת? כן. אם בריכה? אם תמשיכו להגיד מפחיד, המחיר הוא שגיד נמוך. יפה. אז אומר חובת הלבבות, אומן הכימיקה, גם אם יתפרסם מושרו של הכימאי, תגרום לאומנותו שימות, מפני שמלאכה שהוא עוסק וטורח בה להפוך כסף לזהב מנוגדת לחוקי העולם. וכאשר לא ידע להסתיר את סודו, הוא יסתבך עם הרשויות, ומנהיג המדינה יצווה לאמיתו. כבר אמרו חז"ל, מרבה נכסים, מרבה נכסים, מרבה דאגה, והדאגה יכולה להביא אותו לסכנה שהרבה אנשים מקנים בו ויכולים להזיק לו. השם ירחם ויציל. בן אדם שיש לו מרבה נכסים, מרבה אויבים, מרבה מקנים, מרבה צרות, מרבה דאגות, זה תבוא של עולם. מרבה נכסים, מרבה דאגה. אתה רואה את הבן אדם עובד וצועק ומשתולל. הוא נוסע במטוס פרטי, כן, הוא נוסע במטוס פרטי. אבל זמן איכות חיים אין לו. כל הזמן הוא אוכל את עצמו, ועוד מיליארד, ועוד מיליון, ועוד 2 מיליון, ועוד 2 מיליארד. העולם הזה זה עולם של תעתועים, תעתועים. אתה יודע, ואילו הבוטח באשם, יש לו שלוות נפש. יושב בביתו, פרנסתו מובטחת לו, יש לו שלוות נפש. ואילו הבוטח באשם, ככל שיתפרסם ביטחונו וידעו הרבה אנשים שהוא שומח ובוטח על האלוקים, תגדל חשיבותו בעיני הבריות ויכבדו אותו. כלומר, מה המקצוע שלך? אני אין לי מקצוע. אז יש אחד אומר, יש אחד אומר, מה המקצוע שלך? אני נגר, אני אינסטלטור, אני איש הייטק, אני איש מחשבים, אני איש חברת ביטוח, אני איש כזה ואיש חשמל ואיש כזה ואיש כזה. ויש אחד יאמר לך, אני, המקצוע שלי זה ביטחון באשם. ביטחון באשם, זה המקצוע שלי.
אני בוטח בהשם, והבוטח בהשם, חסד יסובבנו. כלומר, אני לא יודע להביא פרנסה, אני עושה השתדלות, אני הולך לעבודה, אני עושה השתדלות שלי, אני הולך לעבודה, אבל בסופו של דבר, אתה שואל אותי מה הביטחון הכלכלי שלי? הביטחון הכלכלי שלי זה ביטחון בהשם. זה רק בורא עולם, ותדעו לכם אחים יקרים. הספר הזה זה בעצם חבילה, זה גוש אחד של ביטחון בהשם, ביטחון בהשם, ביטחון בהשם. ביטחון בהשם, אם אתה לא לומד אותו כל יום, אתה מתרסק. אתה חייב ללמוד אותו יום-יום, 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 לבטוח בהשם, לבטוח בהשם. כלומר, שאין עוד מלבדו של השם יתברך בעולם, ורק הוא זן ומפרנס את העולם, ורק הוא שולח רפואה. גם בקשר לקורונה עכשיו. גם בקשר לקורונה. מי יכול להציע לך שלא ייפול לך קורונה? פתאום הבת שלי מתקשרים אליי, אומרים לה, את בבידוד, כי אחת מהבנות בבית הספר הייתה איך קוראים לזה? מאומתת, חולה מאומתת. ואתה יודע, ופתאום מתחילות דאגות, אולי שחד שלא ייכנס למשפחה שלי הקורונה, שלא ייכנס זה. הדבר היחיד שיש לנו זה להישען על אבינו שבשמיים. הדבר היחיד שיש לנו על מי להישען, כלומר, יש לנו על מי להישען רק על אבינו שבשמיים. ולכן אני אומר, בדברים האלה, ריבונו של עולם, משתבח שמו לעד, טוב שהוא נתן לנו את הספר הזה, שככל שיתפרסם שאתה בוטח בהשם, אנשים יעריצו אותך ויאהבו אותך יותר. למה? הבוטח בהשם יש בו ברכה. בן אדם שהוא בוטח בהשם יש בו ברכה. למה? כולם יודעים שהעין שלו לא צרה באף אחד. כשיש לך ביטחון בהשם אתה לא תקנה באף אחד. והעין שלך לא תהיה צרה באף אחד. כלומר, לא תגיד רגע למה הוא יש לו, למה אני אין לי, למה זה, למה זה, למה זה. זה לא מעניין אחי, זה בכלל לא מעניין. אני אשתבח שמון עד יש לי את החבילה שלי, הוא יש לו את החבילה שלו, אשתבח ויתעלה שמון לעד לגן עדן, הכל בסדר. וזה מה שאומר חובת הלבבות. כל האנשים העשירים, כשהתפרסם מה שהוא מרוויח, אם הפסידו, אם עכשיו אדם יש לו איזה רעיון לעשות כסף, אם הוא יפרסם את זה ברבים, יגנבו לו את הרעיון וישאירו אותו עני מסכן. יקחו לו את הרעיון ויעשו מזה כסף. או כל דבר, שאדם מרוויח כסף, אנשים אחרים יקנו בו, ויש לו צער ודאגה וכו', ובלגן. ואילו הבוטח בהשם, ככל שאנשים ידעו יותר שהוא בוטח בהשם, הוא יפרסם את זה ברבים שהוא בוטח בהשם, הוא יסמוך יותר על הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, יהיה לו שלוות נפש יותר גדולה. וזה מה שאומר, וידעו כולם שעל ידו יסורו הצרות מעליהם, כשהוא מגן עליהם כשהוא גר איתם. כמו שאמר שלמה המלך, וצדיק יסוד עולם, אוי לרשע ואוי לשכנו, טוב לצדיק וטוב לשכנו. כשהצדיק גר לידך, כשאתה גר ליד מי שבוטח בהשם, הוא מביא לך ברכה. הוא מביא לך ברכה. כלומר, ולאברהם, כשאתה נמצא ליד בן אדם טוב וצדיק, לכן תמיד טוב לגור במקום שיש בו צדיקים. למה טוב לגור במקום שיש בו צדיקים? טוב לרשע וטוב לשכנו. אוי לרשע, סליחה. טוב לצדיק וטוב לשכנו, אוי לרשע ואוי לשכנו. וצדיק יסוד עולם, שאילו לא היה צדיק, לא היה העולם במציאות. וזה אומרת הגמרא. בכל דור חייבים להיות 36 צדיקים למדבב צדיקים שיהיו בדור. כי אם לא יהיו למדבב צדיקים שיגנו על הדור, הדור לא יכול להתקיים. הגמרא לומדת את זה מאיזה פסוק, לא למדבב, למדו את זה מאיזה פסוק, אבל בכל דור... יש גם גלויים וגם נסתרים, נכון הרב? כן, צריכים 30 למדבב צדיקים. לא, יש 36 נסתרים, יש 36 גלויים? לא, לא, לא. לא, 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 לא. לא יודע, בגמרא אני לא ראיתי שכתוב ככה. בכל דור צריך שיש 36 צדיקים. אתה אחד מהם? 700 מטר, לא אחד מהם הרב. לא, באמת, כל דור יש 36 צדיקים, למדבב צדיקים, שבזכותם הדור קיים. הגמרא אומרת שרבי שמעון בר יוחאי אומר שהוא יכול היה להציל את כל הדור שלו רק הוא לבד. מרוב שהוא היה גדול, רבי שמעון בר יוחאי, אז הוא היה יכול להגיד את כל הדור שלו לבד. אבל בכל דור, 36 צדיקים. וכשאתה נמצא ליד צדיק, כל הברכה שלך באה בזכותו. הגמרא אומרת שמי שמענה לתלמיד חכם מנכסיו, נכסיו מתברכים. מהנה לתלמיד חכם מנכסיו. מה זה מהנה? נותן לו לאכול, נותן לו לשתות, נותן לו זה, משמח אותו. למה? הוא מביא ברכה לעולם. התלמיד חכם בכוח התורה שלו מביא ברכה לעולם. אתה חלק מזה מביא ברכה לעולם, אז נכסיו מתרבים. אבל זה גם הסיבה להיקבר ליד צדיק. מה? וואו, בטח. להיקבר ליד צדיק? וואו, זה זכות זאת. זה לא פתרוג אבל...
שבוע שעבר בוויז'ניץ, הרב, 100,000 שקל שילמו קבר, בבני ברק. 100,000 שקל זה המחיר? 70, היה עולה 70, עלה ל-100 עכשיו? 100,000 שקל? 100,000 שקל מזומן. וואי, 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 וואי. טוב. שהשם יעזור לנו שנוכל לעשות רצונו כרצונו בלבב שלם, ימלא השם שלות עמכם לטובה ולברכה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנן בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות שרה לפקח בלהם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפש למען צדקו יגדיל תורה ויעדיר. ערבית עם הרב.